יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא ראשון ואחרון ועד אבנינו ודת הבינה וחסם שבח לעבודתנו גשם ותורים. ויברכו בעלה ברכה שלישית שפץ את המעיין ותזכו לאריכות ימים שפע ישועה וברכה. וכן יהי רצון ונאמר אמן. השיעור היומי תתמ"ח. איזה יופי, 848. מעלת היציבות בעבודת השם. אומר בעל התניא שאדם צריך לטרוח בשכלו להשיג ולהגיע גם לבחינת אהבת העולם הבאה מכוח התבוננות בגדולת השם, כדי להגדיל את מדורת אש האהבה בריש באש ושלב את עזה ולהב העולה השמיימה. אדם צריך להגדיל את אש האהבה שלו לבורא עולם. ככל שמחבים את האהבה לענייני הגשמיות, פחות להט אחרי כסף, אחרי אוכל, אחרי אישה, אחרי כל מה שקשור לחומר שינה, אז ככה מתמלא ומתרבה בלב אהבה לרוחניות. נקודת אהבה שבלב דומה לחוד של מחט. כמו של חוד של מחט, לא ניתן לשים שני דברים, אלא רק דבר אחד בלבד. כשרוצים לשים עליו דבר אחד, צריך קודם כל להוריד את הראשון. ככה הנקודה הפנימית שבלב, לא ניתן לשים כי היא אהבה אחת בלבד. כל עוד שאדם אוהב את עצמו ואת הבית ואת האישה ואת הילדים ואת החברים ואת האוכל ואת שאר עניין העולם הזה, הוא לא יקבל אפילו גרם אחד של אהבת השם, כי הוא עסוק בשטויות. ביום שהוא יתחיל לנתק את עצמו מאהבות נפולות, מכיסופים רעים, מגשמיות, מזימה, מטלפונים, כל מיני שטויות, הוא יראה איזה אור נפלא יתגלה עליו. זה שרמזור רבותינו וגמרא מגילה דפיו באומרם, קיסר ירושלים, אם יאמר לך אדם חרבו שתיהם, אל תאמין. ישבו שתיהם, אל תאמין. חרב הקיסר וישבי ירושלים, חרב ירושלים וישבי קיסרי, תאמין. קיסרי מסמלת את תאוות העולם הזה. אמריקה. ירושלים מסמלת את הקדושה והטהרה ויראת שמיים. ירושלים זה לשון יראה שלמה. כמו שכתוב במדרש רבה, אברהם קראו יראה, נכון? ויקרא אברהם שהמקום הוא יראה, ושם קראו שלם, מקי צדיק מלך שלם. אמר הקדוש ברוך אני קורא אותו יראה שלמה, אני קורא אותו ירושלם, יש בזה גם יראה וגם שלם. ואי אפשר ששתם ידור בכפיפה אחת, אלא כשזו קמה זו נופלת, זו קמה זו נופלת. לכן אם אתה רוצה להיות איש ירושלים, כלומר איש קדוש ושלם יראת שמיים, עליך להתנתק מקיסרי של אהבות הנפולות של אומות העולם. סימנך משיב הרוח עוד הגשם. כדי להשיב את הרוחניות, אדם חייב להוריד את האהבה לעניין הגשמיות של העולם הזה. לעולם הקדוש ברוך הוא לא ייתן שלמות לאדם כל עוד שהוא עסוק בעצמו. כל זמן שאדם דואג רק לעצמו ולסביבתו, הוא לא יימשם יתברך. אדם רוצה לגדול, שיגדל, אין בעיה. אבל הוא עם עצמו בלבד. אין לו שום קשר לבורא עולם. יהודי צריך להפקיר כל מה שיש לו בגשמיות. את הזמן, את הקריירה, הכל בשביל עבודת השם. אסור שיגע בעבודת השם שום דבר שהוא בלתי להשם לבדו. אדם רוצה ללמוד שימעט את כל התורה כולה. אבל בלי לחשוב אני אהיה רב, אני אהיה דיין, כך מוריד מעליו את השגחה הפרטית. ייתכן שהוא יהיה רב רשמי עם תעודות, אבל הוא לא יהיה הרב של הקדוש ברוך הוא. כי זה לא מה ששם רוצה. לעולם לא תהיה לסיעות את נשמע לעשות כשמעת, אני בדילך את ה. שבו גמר היום הקבע בסוד הזין. לא התקיים בו, מה שנאמר דוד המלך והשם אמו, אמרו בסנדר צנגים שלך כבודו בכל מקום. פשוט לא תהיה לו סייעתא דשמיא מיוחדת לברר נכון את הדין. תמיד יהיו לו מניעות, למה? כי יש לו פניות אישיות בלימוד. תמיד האני שלו במרכז התמונה. היחיד שצריך להיות בתמונה זה רק השם יתברך. כל עוד שאדם מערב את עצמו, הוא לא יוכל בשום אופן לזכות לאור הזה. הקו של בעל התניא הוא קו מדהים שמלמד את הדבר היחיד שבשבילו זה נמצא פה בעולם, זה רק בשביל השם יתברך. זה נפלא. כל דבר אחר שתצרף לזה יפסול לך את הכל, להבדיל אלף הבדלות.
עבורת לכנסת, לא לעירייה. אם אתה שם שני פתקים עד אף אחד, פוסל את הקול שלך. צריך לבחור אך ורק במישהו אחד. אך ורק במישהו אחד. אתה חייב להחליט בצורה ברורה. עם מי אתה הולך? ורק אחר כך לבחור. אני אקח ללמוד מוסר השכל. אדם צריך לבחור, אבל רק בהשם יתברך. מי שמעורבב, אין לו כלום. אין לו כלום, לזה ולזה מסכן. עיקר הבעיה שאדם לא יציב. פעם ירא שמיים, פעם עושה בעיות, פעם הולך לשיעור, פעם הולך למועדון. אז חייב להחליט עם מי הוא הולך, עם השם, עם הצד השני. איך אמר אליהו הנביא לעם ישראל כאשר לא היה לו איזה ברור איזה צד נמצאים. אמר למד, מתי אתם פוסחים על שתי סעיפים? אם אדוני הוא עליהם, לכו אחריו. אם הבעל, לכו אחריו. אבל לא אחרי שתיהם. אין כמו אדם שהוא ברור. זה מביא לה הרבה קדושה עצמית. יש אדם בלי קו ברור. כל פעם, מקום אחר. פעם מיל ארוך, פעם מיל קצר, פעם גופי ברחור. אתה יודע איפה הוא שייך. זה בעיה מאוד קשה. ליהודי חייב להיות ברור שהאביב האמיתי זה הקדוש ברוך הוא. יש הביולוגי שצריך לאהוב אותו, לכבד אותו. אבל אחרי הכל זה עדיין האבא הקטן. האבא גדול, האבא האמיתי, הוא חי וקיים לעד, זה קדוש ברוך הוא. אליו, אף אחד לא יכול להתקרש. את האבא הביולוגי, יש מי שאוהב יותר, יש מי שאוהב פחות. כל לפי המצב, אבל האבא האמיתי, השם יתברך, אתה חייב לאהוב. לך יתבטא לפני מקום גרגיר, ואסור לך להרער אחריו חצי שלום. יפה, חזק מאוד. לא צריך להוסיף שום מילה. האור הגנוז א', כדי להצליח להתעלות ולהתקדם בעבודת השם יתברך, האדם צריך לנתק את האהבה שלו לענייני העולם הזה. וככל שהאדם מתקדש ויזדקח יותר, הוא יזכה לחוש ולהרגיש את האלוקות. ב', כדי לזכות לשלמות בעבודת השם יתברך, האדם צריך לסלק כל פנייה ולעשות הכל לשם שמיים. אדם שלומד תורה, כדי לזכות לאיזה משרה של דיינות, הוא לא יזכה לסייעת לשמיעה. כי השם יתברך לא יהיה איתו. אחרי צריך לסייע לכל אינטרס. מעבודת השם. לעשות הכל רק לכבוד השם יתברך. לעשות נחת רוח לרצונו. לעשות רצון בורא לו. גימל אדם שבחר ללכת בדרך השם כדי להצליח, חייב להיות יציב. בדרך שהוא בחר, לרוץ עליה עקבי יום אחרי יום, ולא פעם לעשות מצוות, פעם להפך חסר שלו. משום שבכך אדם לא יתקדש כלל, גם לא יתקדם בעבודת השם. כדי להתקדם, חייב להיות עקבי ויציב. ואז, הקדוש ברוך הוא ישר שכינה עלינו, תוך קדושה ושמחה, אמן, כן יהי רצון.